La révolution constitutionnelle ne peut pas faire prendre conscience. Bonjour à toutes et à tous. Dans cette vidéo, je vais me concentrer sur la protestation des soldats réservistes, qui est le principal facteur qui a arrêté la révolution constitutionnelle que le gouvernement israélien tente de mener. En Israël, en plus de services militaires qui durent 3 ans, chaque citoyen est obligé d'effectuer au moins 3 semaines de service de réserve chaque année jusqu'à l'âge de 41. Le fait que l'organisation des réservistes ait amené le gouvernement à arrêter son plan central témoigne non seulement du pouvoir de l'organisation, mais surtout de l'importance de l'armée dans la société. Cela rappelle le slogan « Un citoyen israélien et un soldat en permission ». Mais avant d'approfondir cela, apprenons à connaître certains des leaders de la protestation des réservistes et comprenons comment ils ont été organisés. Ronen Keller, 59 ans, colonel, a servi 18 ans dans la marine et a été le commandant des sous-marins. Il continue de faire du bénévolat en tant que réserviste. עמי אלון התקשר אליי, אמר, תשמע, מתארגן פורום מחאה, דן חלוץ, הרמטכ"ל לשעבר, הוא אחד המובילים בפורום הזה, והוא מחפש את נציג חיל הים, ואמרתי לו שזה אתה, כי אתה, יש לך רשימה. והתחלתי לעבוד בזה. בערך 2-3 אחרי זה, והבנו שיש פה מחאת המילואימניקים, ובעצם נוצרה קבוצה שיש בה קרוב ל-70-80 קבוצות קטנות, ו7-8 מובילים. À noter que cette protestation est partie d'en haut. Le chef d'état-major et l'ancien chef de Shin Bet l'ont initié. Un processus similaire est décrit par le major de réserve Yuval Gidron, 53 ans, qui continue de se porter volontaire en tant que réserviste. התחלנו לגייס אנשים בשיטה הישראלית הידועה של חבר מביא חבר, ואז גנרל הביא גנרל, גנרל הביא גנרל, ואז פתאום מהר מאוד התקבצו סביבנו, ממש תוך 10 ימים, היינו כבר 25 אלופים, ו40 ומשהו תתי אלופים, ומח"טי, מג"די, מ"פ במאות. Il explique bien pourquoi il proteste. אנחנו חושבים שתפקידנו לשמור על מדינת ישראל דמוקרטית. זאת המשימה. אם אני יום אחד כשתהיה דיקטטורה, או כשתהיה מהפכה משטרית, ובעצם שלטון שהוא אין עליו בקרות, אם אני ממשיך להתנדב, זה הרבה יותר מאשר רק להגן על המדינה. זה בעצם לשרת משטר שאני לא מסכים איתו. אנחנו חושבים שהתהליך הזה הוא תהליך שיפרק את הצבא, והמשימה שלנו היא לגרום שלא יפרקו את הצבא. הבנו ששר הביטחון קודם כל הוא השחקן שעליו צריך להשפיע הכי הרבה. עכשיו אנחנו מכירים, אני מכיר את שר הביטחון באופן אישי, והבנו שהוא חייב להבין שהוא לא יצליח לממש את האחריות שלו על הצבא. Le major Gidron comprit aussitôt qu'il devait faire quelque chose. Il exprime la mobilisation pour la contestation avec le même sens de l'urgence qui mobilise pour une guerre existentielle contre Israël. רוב אימפרוביזורי של 61 אנשים מרימים את היד, ובזה הם יכולים למחוק את המדינה ולמחוק את הדמוקרטיה. אתה מסתכל בראי, ואתה אומר, יש רגעים ספורים בחייו של אדם, שהוא מסתכל בבבואה של עצמו, והוא אומר, מה אני עושה עכשיו? וזה רגע האמת, אני חייב לקום ולעשות מעשה. אנחנו היהודים שידענו להגן על מדינה מאויביה החיצוניים, נדע להגן על מדינת ישראל מאויביה הפנימיים, וננצח אותם כמו שניצחנו תמיד, כי אנחנו נגן ונשמור על ישראל דמוקרטית וחופשית, והיא מה? דמוקרטיה! Le colonel German Giltman a servi 31 ans dans l'armée israélienne et continue de se porter volontaire en tant que réserviste. Il affirme que son devoir civique est de protéger le pays et l'armée et que, pour lui, c'est ce que fait la protestation. ברגע שהורדתי מדים, אני כן חייב להגן, ואני חושב שזה חלק מהחובה האזרחית שלנו, גם על מדינה וגם על הצה"ל. גם על צה"ל צריך להגן, כי אנחנו מחר יכולים להגיע למצב שמגיעים ושמעמידים צה"ל בדילמה ערכית שאסור להעמיד אותה.
comme quelqu'un qui est né en Ukraine et qui, dans son dernier poste dans l'armée, était attaché militaire en Russie. Il a très peur d'une détérioration de la démocrature, comme il l'appelle. לי מאוד ברור מה זה דמוקטטורה, מה זה מדינה שמנהלת טכנית כדמוקרטיה. יש אנשים שאמרו את זה ברוסיה לאורך שנים שנגיע לזה. אם לא נשים אותם מגבלות בתוך המדינה, וזה מה שקרה. אנחנו רואים גם במדינות, זה לא רק רוסיה. יש שם בחירות, יש שם בתי משפט, יש הכל. אבל צריך לעשות הפרדה בין מיצג ובין מהות. ואנחנו מדברים על המהות. Le professeur Yagi Levy est l'un des experts les plus éminents en Israël traitant de la relation entre l'armée et la société. Il décrit la démarche législative que le gouvernement essaye de faire comme une violation du contrat entre l'État et les soldats. ההפרה של החוזה היא הפרה שפוגעת בשני יסודות מרכזיים שעליהם מבוסס גיוס חובה לצבא אזרחים. האחד הוא שכנגד השירות שלך אתה מקבל קול פוליטי, את היכולת שלך בתמורה לכך שאתה מתגייס לייצב את גורלה של קהילת האזרחים. שאנשים באים ואומרים, יש כאן פרוצדורה מדירה אותנו כאזרחים מתהליכי קבלת החלטות, בעצם לקחו לנו פה את המדינה, התהליכים מתבצעים בלעדינו. והאלמנט השני שמופר זה העיקרון שבו התרומה הצבאית שלי, או תרומה הצבאית הקבוצתית, היא תרומה שמוכרת על ידי החברה. זה חוסר הערכה שהקבוצה הזאת נושאת על גבה כבר לא מעט שנים, כתוצאה מזה שיש קרב נרטיבים על תרומה בחברה בישראל, והדמויות שמצטיירות כתורמות למאמץ הצבאי, הם כבר לא גיבורי 73, אלא גיבורים בהדרגה זה אנשי ציונות דתית, ומזרחיים ויוצאי ברית המועצות, כלומר זה גיבורים לגמרי אחרים. יש כאן מאבק על נרטיב של תרומה, והוא התעצם מאוד בשנים האחרונות. Il insiste également sur le caractère problématique de la victoire de la protestation des réservistes. חדשות לא הכי טובות לדמוקרטיה הישראלית. למה? משום שבסופו של דבר זה מראה שהמיליטריזם מנצח, במובן זה שמאבק ציבורי חשוב מאין כמותו מוכרע דרך סמלים צבאיים. En même temps, il mentionne que la protestation a éclaté grâce à la société civile et qu'elle a déclenché la protestation des réservistes. שהיה כאן התגייסות בלתי רגילה של החברה האזרחית הישראלית. כל מיני התארגנויות ושקמה ברסלר, המנהיגה הבולטת, היא בינה לבין צבא אין ולא כלום, והיא סוג של מנהיגה אזרחית. אותו דבר גם פעילים אזרחיים אחרים. זה בא מלמטה, אם זה לא היה בא, לא היה קורה שום דבר. אבל המחאה הזאת יצרה התחלה של מחאת המילואים והחשש שמה הדבר הזה מקרין בצורה כזו או אחרת על שיעורי התייצבות, עד שקרה הדבר הבלתי צפוי, והוא איומי הסרבנות, שחלקם היו איומים מאוד קונקרטיים, והיה להם כנראה השתמעות מיידית, ודאי כאשר מדובר על משהו כמו שיתוק טייסת 69, שהיא הטייסת המיועדת לתקיפה באיראן, מה שהביא את הלחץ על גלנט לעשות מה שעשה, וכתוצאה מזה בעצם נוצרה נקודה ארכימדית שהביאה בינתיים לקריסת המהלך ההפיכתי. J'ai également parlé avec Ora Peled Nakash, une major, qui a servi 6 ans dans l'armée et continue de faire du bénévolat. Elle est la première matelote de Tzahal. Elle promeut l'égalité des femmes dans l'armée car elle croit que c'est la meilleure formation pour le leadership féminin dans la société israélienne. בזהות שלנו כחברה, אנחנו חברה גם מיליטריסטית לטוב ולרע, וגם חברה שבה שדרות המנהיגות שלנו צומחות ומתפתחות בצבא. ואם אני רוצה לראות חברה אזרחית שבה לנשים יש ייצוג משמעותי יותר בקבלת החלטות, אני מבינה שהזירה הצבאית היא בעצם זירת השינוי. זאת אומרת, שם נרקם ה-DNA של החברה שלנו, בגלל שזאת המכללה החברתית למנהיגות אזרחית. J'ai essayé de rendre les choses difficiles et de lui faire valoir que la lutte même pour l'égalité des femmes au sein de l'armée promeut les valeurs machistes. Elle m'a complimenté sur les pensées féministes, mais prétend que dans la pratique, c'est ainsi que fonctionne la société israélienne.
וואי, אתה זורק אותי ממש לתכנים הכי מתקדמים. אותי זה לא, מעניין. זה נהדר, זה שיח פמיניסטי למתקדמות. כן? כשנחשוב מחדש על מה תפקידו של הצבא בחברה הישראלית, או מה תפקידה של מנהיגה צבאית בחברה הישראלית, לא נחשב על זה במונחים של פטריארך. יש את מבחן התועלת. בשביל שארגון יהיה יותר יעיל ויותר אפקטיבי בהשגת המטרות שלו, עליו בהכרח להיות מגוון. הטענה שיש לקיים שוויון הזדמנויות גם במרחב הצבאי, זה בגלל שזה תורם לביטחון המדינה. Leur protestation exprime aussi qu'ils se sentent insultés car abandonnés par l'État, qu'ils ont le sentiment d'avoir eux-mêmes établi. Rappellerons quelques instants de la manifestation que j'ai montrée dans une des vidéos précédentes. אנחנו פטריוטים, אנשים טובים, כולנו נלחמנו, היינו בצה"ל, האבות שלנו בנו את המדינה, ועכשיו אנחנו בוגדים. בוא תראה משהו. בוא תראה משהו. אני בוגד, שרתתי 30 שנה בצבא, אז אני נקרא בוגד. אני בוגד גאה. Il y a ici une lutte pour le leadership dans la société israélienne, alors que les membres de l'ancienne élite essayent de ne pas perdre leur pouvoir d'influence. Le professeur Lévy affirme que les esprits se soucient moins du changement constitutionnel que de l'exclusion de l'arène décisionnelle de la société qu'ils subissent. אני לגמרי מסכים איתך שיש פה קרב שמנסה לסרטט מחדש את ההיררכיה האזרחית הישראלית. ומה שהקבוצה הזאת של המוחים אומרת, אנחנו היינו, מאז ומתמיד, ברום ההיררכיה האזרחית הזאת, מעמדנו כבר איננו כזה הרבה מאוד שנים, ובעצם ההרחקה שלנו מרום ההיררכיה מקבלת עכשיו סוג של מיסוד בכך, שבעצם מוותרים עלינו בתהליך קבלת ההחלטות. אומרים לנו, אנחנו נעצב את המדינה בלעדיכם, בעוד שאנחנו רואים את עצמנו בתור הקבוצה שתרמה את התרומה הגדולה ביותר. Toute une discussion s'est développée autour de la notion de refus d'enrôlement. Les manifestants ont menacé que si le processus législatif devait se poursuivre, ils refuseraient de continuer à servir en tant que réservistes et les politiciens représentants du gouvernement les ont traités de bandes de lâches et leur ont crié qu'ils aillent en enfer. Pour leur défense, les orateurs du mouvement de protestation affirment qu'ils ne sont pas des refusniks, qu'ils ne sont plus obligés de servir et qu'ils le font donc sur une base volontaire. אי אפשר להגדיר מה שאנחנו עושים כסרבנות. שאנחנו כולנו עושים מילואים בהתנדבות. אי אפשר להגיד לבן אדם שהוא מתנדב שהוא מסרב. קודם כל, מעולם לא סירבנו וגם לא נסרב. דהיינו, אם מחר בבוקר החיזבאללה ואיראן והחמאס משתגעים ופורצים מלחמה, כולנו כמובן מתגייסים וכולנו נלחמים. אי התנדבות אינה שקולה לסירוב. הסרבנות היא מצד הממשלה. אנחנו שומרים על החברה או הצבא שאליו התחייבנו לשרת, שהוא דמוקרטי, זה כתוב ברוח צה"ל, זה החוזה המכונן בינינו לבין המדינה. אני חתמתי על עצומה, שאומרת במידה וישראל תהיה דיקטטורה, אני לא אקח חלק, אבטל את התנדבותי לשירות הצבאי. אז בעצם אתם מדברים על זה שרוב אנשי המילואים לא ישרתו יותר תחת דיקטטורה. כל זמן שלא זאת תהיה מלחמה על הבית. Je crains qu'en matière de refus, les protestateurs n'aient aucune chance de gagner dans le débat public. Ces manifestants viennent du camp qui a dirigé le patriotisme israélien et chaque menace de refus est facilement qualifiée de trahison par les partisans du gouvernement. C'est dommage qu'ils ne mettent pas l'accent sur le refus de servir dans l'armée comme une étape positive dans toutes les luttes historiques pour les droits humains. Le professeur Lévy est d'accord avec moi sur ces points. אז יש פה אתוס מאוד מאוד גבוה של וולונטריזם, והדלגיטימציה שלהם הייתה בדיוק מאלה שבאו ואמרו, סליחה, יש כאן עניין של סרבנות לכל דבר ועניין, כי מאותו רגע שבו התנדבת לעשות משהו, אבל עצם ההתנדבות הזאת יוצרת חוזה בינך לבין המדינה, שבאה ואומרת, אוקיי, התשתית הכוננותית של טייסות מסוימות, בנויה על כך שאנשים שיושבים שם הם מתנדבים, מרגע שהם מסרבים להתנדב, אז הם בעצם מכניסים את עצמם לתוך מערכת של סרבנות, והפכו את שיח הסרבנות לשיח שהיה לו פה שני אפקטים, מצד אחד דלגיטימציה שלהם, ומצד שני הבנה
שיש כאן תופעה שהיא תופעה מאוד מאוד רחבה שבעצם מאיימת על הצבא. La protestation des réservistes est enveloppée de symboles et d'esthétiques militaires. Ils ont conçu pour eux-mêmes des chemises qui ressemblent à des uniformes de l'armée. Ainsi, il est clair qu'il s'agit d'une manifestation juive dont les citoyens palestiniens, ainsi que la question de l'occupation, ne font pas partie. Le colonel Keller est d'accord avec cette déclaration. Je leur demandais si leur mobilisation contre une transition vers la dictature ne peut pas faire prendre conscience de l'importance de la lutte pour mettre fin à l'occupation militaire israélienne, qui est une forme de dictature. אני יודע שיש שם דיקטטורה, ואני לא רוצה דיקטטורה. אני לא פותר את זה כי אני לא יודע איך, לא כי אני לא רוצה. זה לא הפריע לאף אחד עד היום, ואני לא חושב שזה יפריע למישהו מחר. אנשים בגדול מנותקים ממה שקורה בשטחים. אני מבין שזה לא טוב, אוקיי? אני רק מבין את זה ברמה כזאת שלא מכריחה אותי לקום בבוקר ולא יודע, ולעשות משהו שאני לא יודע מהו, לצורך העניין. אם הייתי יודע מה לעשות כדי להפסיק את הכיבוש, הייתי אולי הולך לעשות את זה, אבל אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע שיש מישהו שיודע. Le colonel Giltman a peur d'être visé par la Cour internationale de justice de La Haye et concernant la poursuite de l'occupation, il blâme les Palestiniens. בית המשפט בהאג מסתמך על מערכת המשפט שכרגע קיימת. אני כקצין בכיר שהייתי בכל המבצעים וכל המלחמות ב-30 שנה אחורה, מחר יכול למצוא עצמי תחת תביעות של בית הדין בינלאומי, שהיום למעשה הוא מסתמך על התחקירים שעושים בתוך המערכת המשפטית של המדינה, ומחר הוא יגיד, אוקיי, אני לא מקבל את זה. ותהליך שנתחיל באוסלו הוא תקוע. אני חושב שמדינת ישראל, אם היה פרטנר אמיתי בצד השני, שרוצה לשנות את המצב, היה כבר אפשר להתקדם בטוח, והמצב היה יכול להיות הרבה יותר טוב. שאנחנו לא נהפוך דיקטטורים שהופכים אותם כביכול לדמוקרטיה, שם לא מבין את זה. Le major Guidron affirme que la question de l'occupation est bien présentée. שהשוטרים רכבו על הסוסים והתחילו לפזר את ההפגנה לפני 3 ימים באיילון, אתה יודע מה צעקו להם האנשים? איפה הייתם בחווארה? כשבחווארה ילדים עבריינים שורפים כפר שלם של אנשים תמימים ומסכנים שלא עשו כלום לאף אחד, ואתם לא הייתם שם בכלל. איפה הייתם? La major Nakash Peled espère que la discussion sur l'occupation viendra immédiatement après l'élimination de la menace de la révolution du régime, mais souligne l'importance de rester concentré sur un objectif. הלוואי ונצליח להפוך את הרגע הזה לרגע שבו גם נוכל לסיים עם הכיבוש. Elle conclut avec un sourire et une certaine appréhension. מקווה שלא יצאתי שמאלנית יותר מדי שבארץ רק להגיד את המילה כיבוש היא כבר, אתה יודע. לא, מילה חשובה מאוד, צריך להזכיר את זה. Elle rit, mais comme toute blague, celle-ci repose aussi sur une vérité profonde. Dans l'Israël juif parler d'occupation, ainsi que d'apartheid et de colonialisme, est une recette sûre pour le suicide public. C'est tout pour le moment. Merci à ceux qui partageront la vidéo et à ceux qui rejoindront nos donateurs. À bientôt!